פרשת תולדות אנחנו קוראים ויסתום עשיו את יעקב לברכה אשר ברכו אביו ויאמר עשיו בליבו יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי ויאמר עשיו בליבו אז איך רבקה ידע רבקה אימנו אומרת ליעקב, תברח ללבן, תתחבא, כי אם לא עשיו יהרוג אותך, אומר רשי. ויוגד לרבקה ברוח הקודש הוא גדלה, מה שעשיו ברר בליבו. רוח הקודש. התורה הקדושה מעידה, הקדוש ברוך הוא מעיד, הוא יודע מה בלב של אחד. זה אחד משלוש עשרה עיקרי האמונה של הרמב״ם. שהקדוש ברוך הוא יודע כל מעשה, דיבורי האדם וכל מחשבותיו. שנאמר היוצר יחד ליבם, מבין את כל המעשים. מה אנחנו רואים? מה התורה מספרת? הלא אח עשיו של יעקב. אז הוא לקח לך את הברכה. לקח. בעורמה. אז מגיע לך להרוג אותו? מה התשובה? אצל עשיו כן. אצל הגוי, אצל העשיו, אצל הישמעאל, אם אתה פגע, תבוא, הוא פורג אותך, בלי חורמות. ביהדות זה דבר הפוך. לא תשנא את אחיך בלבביך, אפילו לא אותך, סור. כתוב בגברה, בבא מציע, שאם בעל הבית יטעה את הפועלים במחיר, אין להם עליו אלא תרעומת. אתם יודעים מה זה תרעומת? הקפדה. אסור להם לקלל אותו, אסור להם לבייש אותו, אסור להם להכות אותו, ודאי לא לרצוח. אמר רב ישראל סלנטר, רואים בגמרא, וזה הלכה בשולחן ערוך, שכדי שיהיה מותר לך להקפיד על בן אדם, הקפדה קטנה, תרומת, צריך הלכה בשולחן ערוך. אם מותר לך להקפיד עליו, לא. גם זה לא תלוי, בא לי, תרגיז אותי, אמר לי, מה חושב לתמוך? לא, לא, סתוק, רילקס. לא תשנא תיכף לבך. תראה, אבל הוא עשה לי, מאיפה הוא שתשאל עכשיו את הרב, תלך לרב, תגיד לו, הוא עשה לי ככה וככה וככה, זה לא לשון, רק את המליא שואלתו שאלה. מותר לי שיהיה לי עליו תערובת או אסור לי? וגם על זה, ייתן אתן לך פסק הלכה. אגיד לך, זאת אומרת, אולי לא התנהגות הכי אה, אחי צדיק, הכי ישר, אבל אתה עוד לא הגעת על הקו האדום של תערובת. אסור לך שיהיה תערובת. גם מה שבלב צריך שאלת חכם. כותב חזוני באיגרת, מנעוריי הורגלתי, כל מה שאני עושה צריך להתייעץ עם ארבע חלקי שולחן ערוך. כל. מחשבה, דיבור, מעשה. אם התורה מתירה את זה או לא, תראו את הקיצוניות. הברכה אשר ברכו אביו את יעקב. רגע, אתה קיבלת כבר גם ברכה. לחצת, בכית, קיבלת, מה אתה רוצה? לא, אבל הוא שכח שהוא מכר לו את הבכורה. הוא אומר לאביו, ויקבל איזה פעמיים, את בכורתי לקח ושם את ברכתי. הוא אומר יצחק, סליחה, אז הוא לא גנב לך. אתה מכרת את, את הבכורה, אז זה ברכות שלו. לא. מה שהוא עשה בכלל לא מחייב אותו. ומה שהוא רוצה לעשות זה חופש הפרט, הוא יכול להרוג את השני. על מה? על מה שהוא רוצה. זה התרבות של אסף. וזו התרבות גם של ישמעאל. עוד מה שהוא רוצה. צרה עמנו ראתה את ישמעאל מצחק עם יצחק. הפרש ביניהם 14 שנה. אולי 13, 14, 14 שנה. יורה עליו חיצים, עושה לו כל מיני. למה? חופש הפרט. הוא עוד מה שהוא רוצה. אז היא אמרה לאברהם, תשמע, הבן יצחק לא יכול לגדול עם כזה פרחח. הוא יהיה גם כן. כל המעשה, כל החינוך לילדים, לתלמידים, לעצמו, חייב, כמו שאומר חזון, יש מתייעצות עם ארבע חלקי שולחן ערוך. הוא לא מגלה את זה לאף אחד עשיו. למה? כי הוא מפחד מאבא שלו. יקרבו ימי אבל אביו והרגה את יעקב. נחכה עד שבע ימות, אני אהרוג אותו. למה לא אבא שחי? <laughs> אם הוא מאמין בברכות של יצחק, הוא גם מאמין בקללות של יצחק. אם אבא ישמע שאני הרגתי את אח שלי, הוא כלל אותי. <laughs> הוא... אומר רש"י, כמשמעו, לא אצייר את אבא, הוא מדרש אגדה לכמה פנים. יקרבו. בפנים, בלב. אבל התורה אומרת לו, תשנא את אחיך בלבביך. ואדם שיש לו שנאה ליהודי אחר בלב, הוא עובר עליו לאו דורייתא כמו אוכל חזיר, רבותיי. תבינו מה זה שנאה. ולכן בית המקדש נחב על שנאת חינם, שואלת הגמרא, בית שני. היו עושים תורה, גמלות חסדים, איך אומרים, מניחים תפילין רבנו תם, הכל. אז למה נחרף? שהייתה בו שנאת חינם. אנשים הלכו עם שנאה בלב אחד על השני. על מה? כלום! שנאת חינם. תורה עושרת את זה, לאו. כותב ברמב״ם, אם באדנם עשה לשני השני משהו רע, הוא צריך לגשת אליו, למה עשית לי כזה דבר רע? מה עשיתי לך אני? ואני מעיד לכם, 95% של המקרים התברר דיס אינפורמציה. אני עשיתי לך משהו? כן, okay, okay, אמרת okay. לו... Okay. תראה, okay. הוא אמר okay. לי ככה, אז... פרונטלי, פנים לפנים, התברר שכלום, הוא יבקש סליחה, הוא יעמוד על טעותו, אני אומר לכם מהניסיון שלי. אמרתי לאנשים, תראה, כתוב ברמב״ם. הלכתי תדבר איתו, והתברר, או שהוא טעה, או שהוא טעה, או לא הבין אותו, וכדומה. להבין עד כמה השנאה היא דבר נורא ואיום. היא יכולה להביא אנשים לרצח. לרצח, שנאה. אחרי רצח יצחק רבין, אז השמאל רצה למנף את עצמו והאשים את הימין שהם גרמו שהרגו את רבין. והרג אותו איזה בחור סטודנט מבר אילן, שעוד הלך כיפה שחורה, אז כמובן גם החרדים אשמים בזה. הם מינפו את זה. וזה לא נכון, אז רצו להרחיב את העירייה שרבנים פסקו שזה אה, אה, רודף, רודף, רבין הוא רודף, מותר להרוג אותו. והם ניסו בכל הכוחות למצוא איזה דק, עצרו הרבה רבנים מהציבור הדתי-לאומי, חקרו אותם, והתברר שהוא בפח, לא היה אף רב בעולם שאמר כזה דבר. אף אחד. סך הכל בן אדם אחד, קשה להגדיר אותו מטורף, אבל הוא לא רחוק מזה. הוא את זה על דעת עצמו. כשעובר על הלאו החמור שלא תרצח. ותראו את זה הרצח הפוליטי הראשון, כשהם משקרים ביודעין. שנה לפני שרבין נולד, <אח> הם הרגו את יעקב דהן, הם ההגנה באמצע החוף, באמצע חוף יפו. בהוראה של כל מנהיגי המפא"י, של ההגנה, זה מה אתם רוצים? להם מותר. למה כי קיימכם על תרבות עיסאווישמיל? וככה הם עוסקים כבר כאן שנה שלמה בליבוי שנאה. ככה כך מתפלאים על מה שקרה עם, עם החמאס, הוא רדל איפה יש שנאה. אוי ואבוי, תהיה תורה, יהיה מוצר, עזוב, שנאת חינם, שנאת חינם. ואני אשאל אותך, אני אשאל אותך, אדון גנץ, אתה אדם מאוד רציני, ואני רוחש לך כבוד. אתה אדם מאמין. לא ראיתי אף פעם חיוך על פניך. אתה אדם רציני וישר. אתה היית ממעודדי ההפגנות בקפלן, וכמובן גם בבלפור. למה עכשיו, בזמן שכולם מתאחדים, ואתה בעצמך אמרת כמה פעמים שעכשיו זה לא הזמן להפגנות, למה אתה לא יוצא לבלפור? תעמוד שם, כמו שעמדת וליבית את להבת שנאת החינם, תעמוד עכשיו שם בבלפור, ותאמר לאנשים, רבותיי, זה לא זמן לשנאה. כולנו מאחדים. כולנו סבלנו וסובלים, כולנו בסכנה. אולי ישמעו בקולך, אני לא יכול להבטיח, אבל למה שלא תעשה את זה? הם סיפרו, השבויים שתפסו מהחמאס, שאחת הסיבות המרכזיות לכל ההסתערות שלהם, והם התכוונו להגיע עד לשטחי יהודה ושומרון, מצאו את המפות. הם התכוננו לכבוש גם את בסיס תל נוף וחצור. ככה היה בהוראות שלהם. כי הם ראו את ההתפוררות הפנימית, ככה הם סיפרו. הם ראו את ההתפוררות הפנימית של ישראל על ידי אותן הפגנות, על ידי אוזלת היד המכוונת של המשטרה, שהרשתה להם להשתולל, להדליק מדורות על נתיבי איילון וכן הלאה וכן הלאה. אז הם הבינו שהפעם הם יצליחו. עד לשם הובילה שנאת החינם. עד שיצא אותו רצח מתועב. בשביל זה לא צריך ועדה אחרי שתסתיים מלחמה. כי האמת כתובה על הקיר. כי ככה סיפרו השבויים. כי ככה אומר גם השכל האנושי. אתה הבאת את החברה להתפוררות, לפחות תעצור את זה עכשיו. עברתי שם כשחזרתי בכותל, ברגל, ולא האמנתי למה שאני רואה. ממש צרחות וצעקות, הוא אפילו לא נמצא בבית בי, הוא בקיסריה. והם תמידים כסדרם. הם מידים כסדרם. רבותיי, אתם המפגינים, אם אין לכם מה לעשות, תלכו לעזור לפצועים בתי חולים. יש חוסר עצום בכוח אדם בגלל שאין ערבים. תלכו לעזור לרבבות אנשים שאין להם בית, שפינו אותם בתי מלון. או כאן שם. תראו איך החרדים התגייסו, כל החרדים, גם הכי קיצוניים, לעזור בכל צורה אפשרית, מי בלימוד התורה, ומי בתפילה, ומי במעשה חסד, ומי במעשה חסד עם המת כמו זעקה, או עם פצועים כמו הצלה. תלכו לעשות גם אתם משהו, ולא תצרכו שם באמצע הלילה ברחובות. בשעות הכי קשות שהמדינה ידעה בתולדותיה. ואם למרות זאת אין לכם מה לעשות, תיסעו לחוץ לארץ, תצעקו שם, או תשתקעו שם. זרע מרים, חוללי שנאה. ואתה, בן אדם גנץ, אתה יכול לך להגיד להם את זה. חלק מהם ודאי ישמעו בקולך. אסור שתהיה שנאה. וגם אם בליבו של אדם מקנן ועשה, הוא לא יכול להתגבר, אז לפחות תשתוק. ולא תפיץ את הרעל ברבים. לא תפיץ. כל הפוסל במומו פוסל. הם המציאו מילה שמי שאומר עליהם משהו רע, זה נקרא מכונת רעל. <laughs> מי שאומר נגדם, נגיד הקפלניסטים. זה נקרא שהוא אצל מכונת רעל, אתם רעל בעצמו, לא המכונה. לך תרגיע אותם, אדון גנץ. אנחנו נרחוש לך הרבה יותר כבוד. נועדת לגדולות, אבל תראה את הכוח שלך. כמו שעשית בהצטרפותך אליהם, את הנזק ההוא כבר לא ניתן לתקן, אבל לפחות לשפוך מים על המדורה של היום.